שלום סטטיק. מה קורה? סטט בוי. יאו. מה העניינים? וואו, כל זך. כמה אני עוקב אחריך באיסטוש כדי לדעת איפה אתה בעולם. רק אחריו? לא, בנאל, גם אחרי אותל. האמת שאני עוקב אחריך. אתה יודע, דידי? אני, שאני בא לכאן, אז אני מרגיש שאני מדבר עם עוד סטטיק. למה? באמת, הוא חד מאוד, חד מאוד. דידי, לא יודע שאני עוקב אחריו גם. אתה עוקב אחריי? כן. אתה רואה אותי בכל התמונות שאני מעלה וזה? לא, לא, לא באינסטגרם, אני ממש הולך אחרי זה. אוקיי. טוב, קיבלנו פה מחמאה, לא יודע מה אתה יודע, קיבלנו מחמאה מבן אל עכשיו. הוא אמר לי, אתה קיבלת, הוא כבר תמיד מקבל. כן? אתה קיבלת את המחמאה. אתה מחזיק ממנו ככה, בחור חד? מאוד, מאוד. מי שלא מכיר אותו... טיפה לא מיקרופון, להתרחיק טיפה. אין לי בעיה. מי שלא מכיר אותו, באמת, הוא בן אדם הכי חד שאני מכיר. אני חושב שמכירים אותו ויודעים. כן, כן, לא, אתה... לא, לא, אתם לא יודעים עד כמה הוא חד. גם בטקסטים, גם במשחקי מילים שאנחנו לפעמים עושים כזה, כשאנחנו רוצים להשתעשע בכל מיני דברים. How are you? I'm good. וואו, הכל טוב. Do you want to speak in English? You want to speak in English? We can do it in English, no problem. Yeah. עזוב אותך, אתה. לא, האמת שאפשר לך לארון ארון באנגלית. די, נו, בואי נשמוע, וילם את זה, יפה, אל תדאג. כן. בואי נראה, מה עם איזה 8 כרטיסים להופעה שלכם בנוקיה? לא. מה הקטע שלכם? אתה יש לך טקט כמו על המשפחה האיש, הייתה. סתם, אמרתי להם 8 שילחצו וכולה 4, אנחנו רוצים לקרות איזה תרגיל. מתחילים, מתחילים מהגבוה. מה שאנחנו שומעים את זה, נכון? מתי חזרתם לארצות הברית? לפני שבוע וחצי. שבוע וחצי, סיבוב הופעות. חתימה על חוזה עם חיים סבן. את החתימה עשינו בארץ. כן, הייתה לפני. לא משנה, אבל זה שם כאילו ארוחת ערב. צילמנו גם קליפ ראשון שם. קליפ ראשון צילמתם לשיר אמריקאי, שיר אנגלי או עברי? אמריקאי. רגע, שנייה, עכשיו בלבדת. צילמנו בארצות הברית, הסינגל הראשון לארצות הברית. אוקיי. שזה שיר ישראלי בתכלס. זה טודו בום בתכלס. בגרסה שלהם. עשיתם את טודו בום באנגלית? או, יס. כן. אבל טודו בום ממילא בברזיל פורטוגזית. אבל לרוב עברית שם. נכון. אז זה באנגלית עכשיו הולך להיות? כן. ענק, ועשיתם איזה קליפ שונה מטודו בום שיש בארץ? כן, לגמרי. שמע, הקליפ הכי מושקע שלנו בפאר, ואצלנו בקליפים זה... הקליפים שלכם מאוד מושקעים, גם הקליפ הזה של קוואי, זה אחד המושקעים. האמת שכן. האמת שזה, צילמנו את זה בקייב. בקייב? בקייב, כן. טוב, אתם רק תמצאו תירוץ לנסוע לקייב גם כן, מכיר אותך. הוא רצה לטוס לאומן. בוודאי. גם אתה היית באומן. כן, תמחוק את החיוך שאתה אומר את זה לפחות. הוא היה באומן, לא באומן. רגע, אז צילמתם קליפ באנגלית, לטודו בום באנגלית. איך זה יקרה באנגלית? טודו בום. גם כן טודו בום? כן. טוב, יש גם המון האמת קהל פורטוגזי כזה שאוהב את המוזיקה הזאת. ככה גם לנצל את הצפיות, אתה יודע, יכנסו בטעות לישראלי, גם ירימו אותו עוד קצת. לא, כאילו שחסר לכם להרים אותו. אני מסתכל על קוואי, שיצא לפני כמה? חודש? איזה? שבועיים? איפה? כן, שבועיים. יצא בשישי למאי. שבועיים יצא טיפה יותר רחוק. טוב, שבועיים, אני אין לי בעיה לדבר. לא, ככה, הנה, כי זה קולט אותך מרחוק. מה אני אעשה? שישי למאי זה יצא קוואי. בכמה? בשישי למאי הוא יצא. בשישי למאי? כן. אה, זה ממש לא מזמן. כן, לא מזמן. אוקיי, ואתם עדיין בראש רשימת הצפיות ביוטיוב, ויצאו קילרים בזמן האחרון מבחינת הרדיו, מבחינת שירים, ואתם עדיין במקום הראשון שם. וואי, ברוך השם. מה זה אומר? אני לא יודע, תגידו לי, מה זה אומר? יש יתרון בלהיות אומנים שצמחו מהרשת. כן, אה? לגמרי. זה המגרש בית. גם יש יתרון בקטע הזה שאנשים רוצים לראות אתכם, כי אתם מביאים, כל פעם שתגיעו לרדיו אני אגיד לכם את זה, אתם מביאים משהו כל כך רענן, אפילו בלוק שלכם זה רענן לחלוטין, אתה מבין? זה לא משהו... אני מרגיש נורמטיבית, האמת. מה זה נורמטיבי? היום אני מאוד נורמטיבי. איזה מזל, זה לא מצולם, נכון? אתה לא יכול עכשיו. בגלל זה רציתי ששתבאת יבוא לצלם את זה. סטטיק לובש... פיג'אמה, מה? לובש. לא פיג'אמה, למה להגיד את המילה הזו? פיג'אמה. נמנמת. של מיקי מאוס, בכל צורה אפשרית שהיא מכנסיים וחולצה של מיקי מאוס, כמובן עם הסמל הגדול שלו של סטטיק. בוגר, לא? הבוגר שלי. הבוגר שלו. בשיער הוספת טיפה ורוד? אני לא יודע כבר מה קורה לו, אחי, את האמת, אני אומר לך, בארצות הברית היה לי כחול, ורוד, סגול. יש לי תחושה שהשיער שלו מסדר את עצמו לבד. נכון, כאילו... הוא לא צריך אותך, סטאט. זה משהו כזה. אתה יודע מה הכיף אבל? אני יכול לקום באמת עכשיו, אני יכול לקום בבוקר, והשיער שלי עוד מסודר מאתמול. זה מדהים, אה? ככה, כן. בן אל בא היום די רגוע יחסית. נכון, טייץ. טייץ שחור עם כל מיני משולשים לבנים. מה שכן התחדשת זה בקעקועים. בקעקועים. בשתי הידיים. ולא, ביד, ביד אחת. ביד השנייה לא הוספת קעקוע? לא. כלום? כי אמרו לי שאחרי זה אני לא יכול לעשות בדיקה דם, שאז יקרו לי את הבדיקה דם מפה. לא, לא, זה כואב, בכף יד. אז רגע, ביד השנייה יד ימין עשית קעקועים עד למעלה? עשיתי שרבול, כן, עד לכתף. יאללה. ועד איפה זה יורד? תסתכל עליך, דידי. די, תראה, יש לו עין בכתף, צנודית של מייקל ג'קסון על האמה.
למה? למה, כן. בשריר, מה יש לך? בשריר, עזוב, נשמור את זה לעצמך. יאללה, כמה חלק. דולרים, דולרים. דולרים, אה? דולרים. שלא חיים סבן, אני אגיד שזה חלק מהתשלום, אתה יודע. איך היה עם חיים סבן? וואו, תשמע. בן אדם מדהים. כן? בן אדם חוויה. זה חוויה להיות לנו. אתם צובטים את עצמכם בקטע הזה שהחתימו אתכם בחברה בינלאומית, שחיים סבן לקח אתכם, הלו, זה הבן אדם שהקים את הפאוור ריינג'רס. וגם מצבי הנינג'ה. מצבי הנינג'ה. אני אגיד לך על עצמי, אני לא יכול להקל כלום עדיין. אני לא מאמין לכלום עדיין. למרות שכבר ראיתי את החוזה, חתמנו, הייתי בבית, צילמנו. לא מאמין לכלום. הייתם באולפנים שם מטורפים. מדהימים. מטורפים. קונווי שם זה... כל הלהיטים בעצם בעולם יוצאים משם. היינו באולפן שהקליט מייקל ג'קסון. די. כאילו זה בשבילי היה... שיפגשתי. היה המיקרופון של פרנק סינטרה. זה כאילו מבחינתי היה טופ, כאילו. מי פגשתם מהראפרים? טייגה. כן. מכיר? בטח. פגשנו מהראפרים, זהו, הכרנו את סקוט סטורץ', שהוא אחד המפיקים. מפיקים, הוא מפיק, כן. רנדי ג'קסון. והוא אגב יהודי. אה, באמת? כן, הוא גם יודע כמה מילים בעברית. כל מה שיודע להגיד לי זה משפוחה, משפוחה. משפוחה. כל מה שיודע. כמה יהודי זה יכול להיות. רנדי ג'קסון גם. רנדי ג'קסון. כן, וואי. מסיבות הייתם? כן. היינו, כן. במיימי? כן. כן. נו, איך? זה לא טרפת כמו שעושים מזה, את האמת. המועדונים שם לא נראים. אבל זה כזה מוזיקה קובנית. אתה לא יצאת איתנו, מתוק. אה, סטטיק, אתה לא יצאת עם בנאל? מה זה? אתה לא יצאת עם בנאל? מיימי זה, אני חושב שזה העיר היחידה שהתפרקנו, הלך לפרארי יותר, לזה, אני הלכתי יותר למסיבות. היינו בשתי מלונות 40 דקות אחד מהשני. לא, נכון, באמת שלא יכול. 10 דקות. אז הרקדנים עבדו עליי. 10 דקות. ברגע אני עושה את זה. אני תכף גם 4. סגור העניין? לא, נדבר על יציאה, 2 ו-3. היכל מנור המבטחים, 17 ביוני, הופעה ענקית מלאה שלכם. ראיתי איזה קליפ שלכם שהופעתם לפני הטכניון, נדמה לי. נכון. עם אלפי, אם לא... 16 אלף אנשים שם. של חיפה. מטורף, מטורף. זה כל האוניברסיטה ו... לא צריך לקנות כיסאות בכלל בהופעה הזו בהיכל מנור המבטחים, כולם יעמדו על הרגליים. וואו, בוא נקווה, הולך להיות שם. אני יכול להגיד לך על המופע הזה שאנחנו, אתה מכיר אותנו, אתה רואה את הקליפים, אנחנו תמיד אוהבים את האובר מוגזם ואובר קיצוני, אז ההופעה בדיוק ככה, אנחנו מנסים לעשות משהו שזה לא... עכשיו שאתה שומע שאתה הולך להופעה, אתה יודע מה אתה הולך לראות, נכון? אתה שם הרלבה מהשעה, אז אנחנו מנסים לגרום לזה להיות משהו אחר. טוב, לא יודע, אני אדבר עם... לא משהו שתצפה... תצפה לו. אוקיי. זה, לקח זלם. א', אני אדבר עם אורון, אני אנסה לראות אם אני מצליח להוציא ממנו כמה כרטיסים לחלק למאזינים שלנו, כי אני תמיד אוהב לצ'פר את המאזינים שלנו. אשכח שגם אני מאזין לתוכנית. גם אני. אולי לשידור החוזר. אנחנו נראה על העניין הזה. מה נגיד לכם? איך הגעת לקטע היפני הזה? ולקוואי, למילה הזו? לא יודע, לא יודע. איפה הגעת לקוואי? אין לי מושג למה זה קורה. לא יודע מה עובר עליו. אולי, צריך להפסיק עם העולם, נכון? די. שיר הבא, די, זה לא על העולם. די, אני לא יודע איפה היה. הלך ב-60s בארצות הברית, פורטוגזית מברזיל. נגמר לי גם במקומות המגניבים. אבל תראה את הזמן. מה, אתה אמיתי איתי? מה שלך אתה? לא, אני לא יודע מה אני אעשה איתו. הוא סיים לנו את התוכנית.